כוחות צהל פעלו הלילה בבית פג'ר ובעיר חברון, נתמו שני בתי מלאכה לייצור נשק השייכים לאב ובנו. במהלך הפעילות נתפסו 5 מחרטות, 15 מבוקשים נעצרו לחקירה. שלום לרב סרן גיא בסון, קצין אגף מבצעים בחטיבת יהודה. שלום דנה. פעולה מוצלחת הלילה, שני בתי מלאכה לייצור נשק נעתמו ונתפסו 5 מחרטות. ספר לנו על המבצע. כן, בלילה פשטו הכוחות של החטיבה מרחבית יהודה, קודו של אלוף משנה איציק כהן, על מחרטות לייצור נשקים. צריך להגיד, מבצע לילי שבו אנחנו קיבלנו מידע מדויק, מודיעיני, על בתי מחרטות שמייצרים בהם נשקים מאולתרים. כן. כוחות של החטיבה יצאו לפעולת פשיטה, ביחד עם חטיבת הציון, מבצע אוגדתי. ולמעשה הגענו להישגים שצריכו להחרים את החלקים של הנשקים שנתפסו, וכמובן את האמצעים שאיתם הם מצליחים לייצר נשקים מאולתרים. כן, עד כמה בתי המלאכה לייצור נשק נפוצים? אתם מן הסתם עוקבים אחריהם? כן, תראי, זה דבר שמטריד מאוד, כי נשקים מאולתרים בסוף מביאים לפחה, ופחה בסוף משפיע פה על המרחב, על ביטחון של התושבים, ריבים של חמולות, ירי, שימוש בנשק שאנחנו מאוד מנסים לצמצם כדי לאפשר פה באמת מרקם חיים תקין גם גם לתושבים היהודים, תושבי מדינת ישראל, וגם לתושבים הפלסטינים. בהחלט. איזה כמות של כלי נשק 5 מחרטות יכולות לייצר? זה תלוי בקצב, זה תלוי בקצב העבודה שלהם, וככל שאנחנו פושטים על זה בצורה מהירה יותר, אנחנו גורמים לזה שאנחנו מסכלים פחות אמצעי לחימה שמסתובבים בידיים שאנחנו לא רוצים שהם יסתובבו, וזה תלוי באנשים, בקצב, אבל הקצב שלהם הוא קצב מוסר עבודה גבוה מאוד, כי הם רוצים גם להציף את השטח באמל"ח ובכלי נשק, לא רק לפעילות פחאית, אבל בין היתר גם לפעילות פחאית, גם פעילות של אמל"ח, פחה, סוחרי אמל"ח ועוד דברים נוספים. כן, אין ספק שהצלחתם למנוע פיגועים רבים. רב סרן גיא בסון, תודה רבה על עבודת הקודש שלכם. תודה, תודה לכם.